גורם התמותה המרכזי בעולם המערבי הוא מחלת הסרטן. במחלת הסרטן יש כל מיני אופנים שבה היא מתפתחת, שבכולם מעורבים נזקים ב-DNA, החומר התורשי שלנו. יש לנו כל מיני מנגנונים להתמודד עם הנזקים האלה ב-DNA ולמנוע מהם מלהפוך באמת לסרטן פעיל. הגוף משתמש בכל מיני חלבוני מסע, שהם כמו עגלות, אליהם נקשרים חלבוני התיקון, ובעצם חלבוני המסע לוקחים אותם לגרעין התא, ושם הם עושים את תפקידם ומתקנים את נזקי DNA. אני חקרתי במחקר שלי חלבון מסע אחד בשם KPNA2 ואת הקישור שלו לשני חלבונים אחרים. במחקר שלי בעצם גיליתי שהקישור בין KPNA2 ואחד החלבונים האלה, יוביקוטן, הוא כמו שמכניסים 5 שקלים לעגלה בסופר. הוא משחרר את החלבון, הוא משחרר את העגלה ונותן ל-KPNA2 את היכול שלו בעצם לזוז ולהכניס את החלבונים האחרים לגרעין התא. הקישור הזה כל כך חשוב בגלל שהתפקוד של KPNA2 הוא כל כך חשוב. במחקרים אחרים גילו ש-KPNA2, כשיש בו מוטציה, נשים שחולות בסרטן השד ועם המוטציה הזאת, חיות בממוצע 3 חודשים פחות מנשים שאין להן את אותה מוטציה. ובעצם ההבנה של הקישור הזה, של מנגנון ההפעלה של KPNA2, יכולה להוות אבן דרך לבניית טיפול מותאם גנטית כנגד הסרטן.